יצר מתקן מדהים, ייחודי, מיוחד, לטובת השיקום של הפצועים הקשים ביותר שיש לנו. באמת, קודם כל תודה לאל רוסטר פונדיישן קנדה שהגשים לנו את החלומות. אנחנו יודעים לחלום חלומות, אבל... בא לאגודת הידידים בקנדה, לטובי, לליסה, לכל הבורד ממברס. והנה, חלומות יכולים גם להתגשם. וזה חלק בלתי נפרד מהחלומות של הפצועים. ונעשה להם את הטיפולי הידרותרפיה, שהם טיפולים לפעמים קשים וכואבים, אנחנו נהפוך להם אותם יותר נעימים, יותר מאתגרים, יותר כיפים, לוקחים, וזו בעצם המומחיות של בית הלוחם. אל רודברג עזב את העולם מזמן, זה קרן על שמו. היה לו מקום לנכי צה"ל, וזה המשיך, 20 שנה אחרי מותו זה ממשיך. ואנחנו כאן לכבד את המפגש הזה של הערכים. נמצא מזה באמת דבר טוב, כמו שאתם רואים. יישר כוח לכולם. הם הגיבורים האמיתיים. מישהו שאל אותי פעם, איך זה שהעם היהודי כל כך מוערך בעולם? כי מצד אחד, בעם היהודי יש את הג'נרוסיטי, את הנדיבות שנותנת, ומצד שני, יש את אלה שעבורם נותנים, זה הגיבורים, נכי צה"ל. אז זה הסוד של העם היהודי. מתוך מטרה שנגיע לכל בתי הלוחם האחרים, אז תודה לכל מי שהגשים את החלום הזה שהוא... Thank you.